אני אילנית חפותה, מנהלת עמותת מאיר פנים מזה 10 שנים באור עקיבא. נשואה לשימון ואימא לדניאל דוד ואושר. בת 40, מפעל חיי זה מאיר פנים. לקום בבוקר כל יום ולהאיר את הפנים לתושבים, לילדים, לגרום לניסים באור עקיבא. כל כך הרבה פעמים שאני צורחת יש כזה לאלוהים, ש... הוא גרם לנו להצליח וככה להיות הבאמת מאירים פנים לאנשים, כאילו, וואלה, הצלחנו. בחופש הגדול לקום בבוקר, להוציא את הלחמניות, וכל ילד מחייך מפה לפה, כאילו זכה במיליון דולר. ואנחנו והוא יודעים שאם לא הקייטנה שלנו, אז הוא לא היה יוצא ולא היה מבלה. זה לקום ולהרגיש הכי עשירה בעולם.